ערב טוב על כולם. מאוד מרגש לראות פה את כולם. אחר צהריים טובים. אני אייל לנדסמן, מייסד ומנכ"ל של פוטו ישראל, ואני מאוד שמח לראות אתכם. ברוכים הבאים לרצף מפגשים ומחשבות על צילום בימי מלחמה, כמה שזה נשמע כותרת קשה. היינו אמורים השבוע לחגוג פה, גם המילה לחגוג היא כבר קשה, לחגוג פה במרכז עינב וברחבה ובגן העיר פסטיבל ענק, פסטיבל ה-11 שלנו, קרוב ל-50 תערוכות, 200 צלמים מכל העולם, כרטיסי טיסה, הכל כבר מעוצב, תערוכה מדהימה ששגית עצרה, והכל כמובן נעצר בשביעי לאוקטובר, ובמקום זה אנחנו פה, והכל באמת מאוד כואב ועצוב, ואנחנו דווקא רוצים להתחיל, או לא דווקא, אנחנו רוצים להתחיל בהודיה, ולהגיד תודה על מי שניצל, ותודה על מי שבריא, ותודה על זה שהגעתם למרות הימים הקשים האלו, ולמרות שמותר רק מעט מאוד אנשים, ותודה אני לא יודע כמה יש כבר, אבל שנכנסתי מעל 120 איש בזום. כמה? אז 160, אז זה כיף שהצטרפתם אלינו, והכל כזה קרה נורא מהר, אז המון המון תודה. ואני רוצה להגיד תודה לכל צוות של פוטו ישראל, שמהיום הראשון התחילה המלחמה, התגייס לפעילות החברתית בכל הארץ, באמת בצורה מדהימה, ועשרות המנחים המתנדבים שלנו, של פוטו ישראל, שמובילים את הפעילות בהמון המון קהילות, מעל קרוב ל-30 ומשהו קהילות, כמה? אמיר מסמן לי 40 קהילות בכל הארץ. אני רוצה להגיד תודה גדולה גם לקהילות המפונות, קודם כל שמחזיקות מעמד, וגם מסכימות לשתף אותנו, גם באמצעות צילום, בכאבים ובקושי שלהם, ואנחנו מבטיחים שהקול שלהם יהיה יחד איתנו בפסטיבל הבא. אני רוצה להגיד תודה למרכז עינב ותומר שאימצו את הערב הזה ולקחו בו חלק, ולמאיה הנר. איפה היא? אתה למעלה. על השותפות בכלל, אבל גם על הניהול של האירוע הזה, ניהול אומנותי, ותודה ענקית לשגית ונטע שהסכמתם להיות הראשונים ברצף המפגשים האלו, ואני מאוד מאוד מעריך ומודה וגם שמח ברמה אישית בימים כאלו לפגוש אתכם. אז נתחיל עם נטע, בסדר? אתה הכי קרוב. בטח. אז אני אספר לכם קצת על נטע, כדי קצת רקע, ואז נתחיל. אז נטע ויינר הוא מוזיקאי, שחקן, במאי, משורר ופעיל חברתי, סולן להקת ההיפ-הופ הערבית יהודית סיסטמלי, מנהל אומנותי של תנועת התרבות בית סיסטמלי, זוכה פרס שכטר רבינוביץ' ליצירה ישראלית מקורית, ומאוד מרגש, היצירה ימה, פרי עטו, הועלתה בבחורה ישראלית בפסטיבל ישראל האחרון. זה מה שנשמע גם? כן, נשמע מזה. מימה? אז יאללה, בואו נפצח. נפצח. תודה. החיים שכאלה, הפרק המביך הסתיים. כן, רק התחלנו. זה לא מובן מאליו ומשמח מאוד מאוד שאתם פה. שאתן פה. זה לא משימה פשוטה לשיר בלי לבכות בימים האלה. אולי הבחירה של השיר תעזור בהקשר הזה.
יצא לי להופיע לא מעט, כזה בפועל, למפונים וזה, וגם בזום כמה שאפשר. היה לי זום לאנשים ממכללת ספיר, שהיא במצב לא פשוט כרגע, זה היה ממש אתמול, ותוך כדי הזום, תוך כדי השיר, הייתה אזעקה פתאום. אז ראיתי כזה את כל הזומים נעלמים, מוחשכים, ורצתי למקלט, ולא שמתי לב שהאקורדיון עוד עליי. ומצאתי את עצמי במקלט בתחתונים, כי לא צריך לשים מכנסיים בשביל הזום, תחתונים ואקורדיון במקלט. עם כל הילדים והילדות והדבר. וזאת סיטואציה מחייבת, כי אתה מצופה, המעמד מחייב, אתה חייב לנגן משהו בשביל לצאת מזה. זאת אומרת, אתה לא מגיע בתחתונים ואקורדיון למקלט ופשוט עומד שם והולך הביתה. צריך לשלם איזה מס. אז באמת, זה ימים שסיטואציה הזויה רודפת את אחותה. אז השיר הזה הוא גם שיר ערום באיזשהו מובן. נשמח לשיר אותו איתכם יחד. זה שיר שלפחות את הפזמון שלו נוכל לבכות או להתפלל ביחד, אני מניח. Gewen an Igun, wie a Soll, was David hat, gespielt vor Gott, nur dir wollt's nicht gewen, als a Yeshua. Me singt azoi, a fa a Soll, a mi sheberech, hebt a kol, der Duller Melech, weibt a Halleluja. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Deine Munde ist geworden schwach, bat Sheva bot sich auf den Dach, ihr Chenun, die Levune, dein Refuah. Sie nimmt dein Guff, sie nimmt dein Kopf, sie schneit von deine Horazop und zieht von Moilaropa. Halleluja, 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 Halleluja. Und das ist alles, es ist nicht kein Sach, ich mach derweile, was ist mach, ich komm da, wie ein Mensch, nicht kein Scheluje. Chatsch als verloren sei, weil sei, will ich verleuven, Adonai, und ich schreiben, will ich ein, Halleluja. Halleluja, Halleluja, Halleluja. אז הנה, מה טוב ומה נעים, שבט החיות ושבט אחים גם יחד. זמן להגיד איסחייניים, בערף יש פחד, בערף יש חוף ובערף יש פיר. Als ist klar und das ist als, yani kol pam, yani alle mol hier, mir sehnen alle Brüder und mir sehnen alle Schwester, מפה עד לבארי, עד קהיר, גם אם ימשיכו לספר, גם אם ימשיכו להדיר, עשן איחנה, جنנת חיואנת, בס עמנים שיעלה תינתן, ופינה מלך אל רבי ופי וחיד אל ארן. Jaffa City is a cage, Tel Aviv City is a cage, El Quds City is a cage, New York City is a cage, so welcome to the Lion's Den. 10 breeder, we lost our mama once again, when روحت يا بابا تشرفنا أهلين المدينة هاي سفاري أنا ترزان انتي جن. We thought it was racism, but now they say it's all about the money. מגיע נום היה בתיאם, אז אני שלומי לחיאני, and if they try to kick us out, احنا في البيت, honey.
أزوي احرق المنصة أو احرق إشي تاني וישתני דיענת كلمات في الأغاني. כל האחיות, כל האחים, كل الإخوان, كل الإخوات, all together يعني. אתה יודע, אני מרגיש יותר טוב עכשיו קצת. תודה לכם. אתה מוזמן לעוד כאלו, אם זה עוזר. לעוד, תודה. אז שגית, תורך פה אז שגית זלוף נמיר, אומנית, צלמת, עוצרת ומרצה לצילום ואומנות, הציגה ב9 תערוכות יחיד, השתתפה בתערוכות קבוצתיות רבות בארץ ובעולם, זה בטח עלה, מספר מאז שכתבתי. זוכה פרסים ומענקים. בשנת 2018 פתחה את המרחב לצילום אישי, שבו למדו ולומדים מאות צלמות וצלמים. ברוכה הבאה גם. אנחנו מאוד נשמח אם קצת תראי לנו דברים שנוכל להתחיל לדבר עליהם. בסדר גמור, תודה על ההזמנה וזכות גדולה להיות פה בימים שכאלה. אז באמת אני פשוט אציג חומרים מתחילת הדרך עד היום. אני אנסה לעשות את זה. אנחנו בזום. נכון. ואני עושה share, שנעלם. אני כבר בשאר? עוד פעם. כאן? אוקיי. זאת עבודה שבעצם מאתרת את המפגש היום, ואני אגיע אליה בסוף, נראה קצת מתחילת הדרך. אוקיי. לא זז. זז? אולי עכשיו? כן, כן, זה זז. Yes. אז בעצם חילקתי את זה לפי תערוכות. זאת התערוכה הראשונה שהצגתי ב-2005. ואחת המחשבות על הפריסה הזאת קשורה למה שנדבר, אני מאמינה, היום, על תהליכים, על איזשהו גרעין או מוטיב שהולך לאורך כל השנים ביצירה, והתפקיד שלו אולי היום, בימים האלה, ואיך דברים מ-2005, 2004, מתחברים ל-2023. אני אגיד שאני פועלת בכמה מישורים, אני מצלמת, אני קוראת להם אובייקטים גם כשמדובר בקרובים שלי, ואני נוהגת לפסל אותם, להציב אותם, לעבד אותם, ואחר כך לצלם. זאת אומרת, אני לא צלמת שמצלמת את מה שהיא רואה במציאות, אלא אני יוצרת מציאות, ואז מחפשת את הרגע המכריע של מה שיצרתי. אז אפשר לדבר על קשר בין פיסול לצילום, והתהליך הוא תהליך שהוא עובר דרך הידיים קודם כל, דרך חומר, דרך מגע, ואחר כך דרך המצלמה. ובשנים האחרונות אני גם מתעסקת בווידאו. בווידאו הוא קצת שונה. בווידאו אני עושה פעולות מול מצלמה. אני לא מפסלת, אלא אני עושה איזושהי פעולה סימבולית עם איזשהו מטען עבורי, ואני פשוט מצלמת אותה. מה שנקרא פרפורמנס מול מצלמה. אני
מתייחסת למצלמה כאל קהל. וכאן בעצם אלה עבודות שעוד לא הוצגו באיזושהי תערוכת יחידה, אלא הוצגו בתערוכות קבוצתיות. זו אסופה של העבודות, אני קוראת להן עבודות חדשות, מהשלוש שנים האחרונות. שגיא, תגידי מילה על הקובה והחלה בכל זאת. אז באמת אני חושבת שאם מסתכלים אפשר לראות משהו שחוזר על עצמו לאורך כל השנים, איזה שהם תבניות, צורות, אובייקטים שיש להם כל מיני פרפרזות, שהם, אני מבקשת להעביר עליהם, להעביר אותם איזושהי טרנספורמציה. בעצם המנגנון שלי הוא מנגנון של חזרתיות, אז אני ממש מתחילת דרכי, מתחילת 2000, מצלמת קובה סלק, שבעצם היא סוג של סמל, ייצוג של בית, של זהות, של משפחה, של אימא ושל קונפליקט, שאולי אני ארחיב עליו בהמשך. ובמקום לצלם את הדבר עצמו, אני מצלמת את זה דרך המאכל הזה, שבעצם זה המאכל שאימא שלי הייתה מכינה כל יום שישי בצהריים. מאז שאני זוכרת את עצמי, לי ולאחים שלי, משהו שבכלל לא הערכנו, זאת אומרת, זה היה שם פשוט, מובן מאליו, לא ממש אהבנו את זה. ורק כשבגרתי והתחלתי באמת להתעסק בזהות שלי ולחקור את הקיום שלי, הבנתי את הערך של זה, ואת האשמה שהייתה בי על כל השנים האלה. ובעצם האובייקט הזה הוא טעון מאוד בשבילי, הוא סוג של טריגר שמציף אשמה וגעגוע ואובדן ומשיכה וקרבה. והתחלתי לצלם את הקובה כשאימא שלי עוד הייתה בחיים, אבל עוד אז התחלתי להתגעגע אליה, מהמחשבה שאני אאבד אותה, ובאמת אחרי כמה שנים כבר היא לא הייתה. אבל נשארה לי הקובה, ועד היום אני ממשיכה לצלם. אני לא מצלמת את הקובה, היום בעצם סובלימציה, איזושהי הרחקה שהקובה עברה למרק סלק, עכשיו אני עובדת רק עם מרק סלק, וזה בעצם הדימוי שאולי ראיתם חלקכם, הדימוי של חלת השבת, טבול במרק קובה. גם זה מרק קובה, בקריסטלים של אימא שאסור היה לגעת בהם. וגם זו חלת שבת מפורקת. חלת שבת היא גם כן סוג של ייצוג של המסורת, של הקונפליקט בין הכבוד שיש לי למסורת ולבית, לבין הרתיעה והבריחה שלי מהמסורת ומהבית. אז נראה לי שדי ברור שלא נראה פה היום תמונות מלחמה, והדם הוא יהיה בעיקר מרק סלק, קובה, ובאמת אנחנו רוצים לדבר מכיוון אחר קצת על הימים האלו, והשאלה הראשונה ברשותכם, שמאוד העסיקה אותי איך היוצרים שהם מאוד רגישים ומאוד יצירתיים, מאוד עסוקים כל הזמן ביצירה, שניכם לא מפסיקים ליצור ומאוד רגישים ומאוד נטועים עמוק בקרקע של הארץ המדממת הזאת, כל אחד במקום שלו. איך אתם חווים את המלחמה, אבל על רגע אחד, אתה סיפרת איזשהו סיפור על מפגש מאוד מעניין, או שגיא הזכירה, אז רגע אחד ב40 ימים נוראים האלו, שהיצירה והמלחמה נפגשו. אני גר ביפו, שזה עיר לא כל כך רחוקה מכאן, אגב. גר שם כל חיי, מאז שסיימתי בית ספר, פחות או יותר. להקת נעוריי נולדה שם. אז גם את כל מה שמכונה, כל פעם יש לזה איזה שם, מבצעים, סבבים, כל מה שהתרגלנו אליו
השנים האלה לפחות, נחוות דרך יפו בהרבה מובנים. גם הקהילה הכי קרובה, שותפות, שותפים, חברות, חברים, וגם במובן המקצועי, זאת אומרת, להקה, אנשים מהתיאטרון, פחות או יותר סביב אותם 3 רחובות בשבטי ישראל, יהודה, ימית, בואכה, יפת. אז אני חושב שהימים הראשונים היו ימים של הלם ועצב גדול מאוד ומתח גדול מאוד, כמובן, זה מין כזה, עד עכשיו. ואיכשהו זה שיפט או רגע, זה מין חלון קטן בזמן, כי זה גם מוזר לדבר על זמן, בתוך הזמן עובד אחרת בחודש ומשהו האחרונים. אבל קיבלתי הזמנה לבוא להופיע במלון בנצרת, שהוכלסו בו משפחות של מפונים ערביות ויהודיות מהצפון, מאזור קריית שמונה. משפחות ערביות ויהודיות ומשפחות של צדלניקים שכולם עברו באחד לתוך מלון בדאונטאון נצרת, לבוא לשיר ולנגן. ונסעתי עם סמיר אסריה, שהיא שותפתי גם לימה, לפרויקט הזה, גם הרבה מהחומרים המוזיקליים האלה, ובאמת 9 בערב בנצרת, וילדים וקשישים, ואנשים ומשפחות בממד של המלון הזה שם. בשעה, זה היה שעה של הרבה בכי וגם קצת צחוק, ושירים ותפילה, באיזה מין מחלות, איזה מין מרק קובה סלק כזה של יידיש וערבית ועברית ורוסית, שפות שהיו דומיננטיות בחדר הזה לרגע. והיה שם איזה רגע, איזה שנייה של נשימה באיזשהו מובן. מתוך ההזיה הזו, זה הזיה, כל רגע הוא הזיה שמחמירה, אבל היה שם איזה משהו כמוס שהכניס חמצן, הרגשתי. וזה מין רגע בחודש הזה בשבילי שקשור לזה, וגם שהניע איזה משהו. אני חושב שדיברנו על זה, יש חוויה מוזרה לנגן שירים שכתבת לפני כן, גם אם אתה מרגיש שהם נכתבו לרגע הזה. זאת אומרת, זו עמדה קשה. אז גם מתוך איזה מין רסיסים, מתוך איזה מקום שהוא רק מחפש שברים להתחיל מהם, איזה תחביר חדש או איזה שפה חדשה. ברגע הזה התחיל להיכתב איזה שיר, התחילה איזה תנועה, או איזה חיפוש של שפה, אני חושב. מתוך זה אני חושבת שעל עצמי, שכאילו הזרימה הייתה מאוד מוכרת באיזשהו מקום, כן? זה נשמע מוזר ואולי די לא קורקטי להגיד את זה, כי זה באמת אסון בממדים שלא ידענו, אבל יש כבר איזה מנגנון בילט אין של התמודדות עם טראומה, של כוננות, של התגייסות. רגע, להזכיר למוח שלי איך אני יודעת להתמודד עם טראומה, להיכנס למצב חירום, מה אני יודעת לעשות. אני יודעת להיות תפקודית, אני יודעת שחייבים לעשות דברים, אני יודעת שמותר לי להרגיש מה שאני רוצה, כי באבל הכל מותר לי הכל, ואני זוכרת שהיצירה שומרת עליי. זאת אומרת שמלכתחילה הגעתי לאומנות כדי להגן על עצמי מפני הכאב, כי אני יודעת שכאב ופחד זה 2 דברים שתמיד יחפשו מקום לצאת החוצה, תמיד יחפשו דרך להתבטא, תמיד ירצו לצאת. ואם אני לא אוציא אותם בדרך שאני שולטת בה, אז הם יפגעו בי, הם יצאו בדרכים שקשה לשלוט עליהם. אני מרגישה את זה פיזית, אני מרגישה את זה רגשית, נפשית. עם השנים למדתי את הקורלציה שיש, שכשאני לא יוצרת מספיק זמן וקשה לי, זה פוגע בי, זה פוגע בסביבה שלי. אז מיד אני מתגייסת לעבוד, אבל לא מהמובן של אומנות מגויסת, שמגיבה למלחמה, אלא לעבוד לשם העבודה, ליצור לשם היצירה, לגעת בחומר, לעשות קליקים עם המצלמה, לשמוע את הצליל, להחזיר את הרצף, כן? שנקטע בזמן טראומה. אז אם אפשר להגיד שהרגשתי איזושהי זרימה מוכרת עם כל הכאב והעוצמות, על סטרואידים, כן? אז אני חושבת שזה זה. היה משהו בהרגלים, שדיברנו על זה קצת לפני כן, אבל התרגלנו גם לאיזה סט של כלים או של תגובות, כזה אוקיי, התחלנו עוד סיבוב, התחיל עוד סיבוב, יש פה את הדבר, יודעים פחות או יותר מה העמדה מול זה, האישית, הפוליטית, היצירתית, האמנותית, מה אפשר לשלוף
כזה מהבוידם האומנותי בשביל להתמודד, ושום דבר מזה אישית לא היה זמין הפעם, כלום. לא המילים, לא הכלים, לא השירים. הרבה מהבהלה, אני חושב, הייתה קשורה לזה, הייתה קשורה לטריטוריה המאוד לא מסומנת הזאת. בתוך הזמן, בתוך המקום. הלא מוכר. כן, הלא מוכר, וגם מה שאתה אומרת על ווליומים, על דיסטורשן של אבל או כאב, שגם יש להם רבדים, הם יום אחרי יום מתגלים או נפרסים. אז כן, מזדהה. אבל כרוני. כן. אז יש לי שאלה בדיוק לזה. על תהליך יצירה בימי מלחמה. דיברנו גם אנחנו, אמרנו שאיך 5 שלבי האבל הקלאסיים, הכל מתערבב, יכול שתמיד מתערבב, אבל הפעם באמת הכל, גם כאב וגם כעס וגם דיכאון וגם קבלה, הכל איבד כל סדר, ואתם, אני מכיר את זה גם מעולמות של יצירה, שיש איזה תהליך שאנחנו עוברים, גם אם הוא לא תמיד מודע של יצירה. ואמרת תוך כדי שהיית שם כבר התחיל להתפתח משהו. אז איך זה משתנה היום? יכול להיות שאין לזה עוד תשובה, יכול להיות שזה עוד ממש כזה מבעבע, אבל אם אתה יכול רגע לקחת מבט הצידה ולהסתכל, איך הימים האלו גורמים לי ליצירה שהיא אחרת? שזה מאוד קשור גם הכל מאוד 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 חשוף. כל מערכת העצבים והרגש והזהות, זה כמו... חשבתי על זה שלא הצלחתי לשמוע מוזיקה כל החודש הראשון בכלל, לשמוע שירים, לא יכול. ערוץ 2. מה זה? ערוץ 2, זה המוזיקה. כן, אין לי טלוויזיה, אבל טיק טוק, כן, נניח. אבל בהקשר הזה שירים הם מקום של נחמה, או מקום של הגנה, הם מקלט, בדרך כלל, איזה ממד. ולא יכולתי לשמוע שירים, זה היה או כואב מדי או מכעיס מדי, כמו איזה יד על אור שרוף, או חיבוק על שבר, או משהו שאי אפשר להתמודד איתו. אני חושב שאפרופו השיר הזה, ששרנו יחד, זה היה איזה חיפוש כמעט אובססיבי אחרי שירים שיכולים להחזיק איזה קפסולה של ריפוי, או שהם מדברים על לפני ועל אחרי, להגיע לסיפור מלפני 100 שנה ובעוד 100 שנה, באיזה אופן שיכול לחבק, הוא יכול לתת אוויר או מבט או זווית, כי התחושה היא של כמו בטון על העיניים, כמו בחירום, אין מבט, אין אופק. וזה היה איזה נקודה. התחלתי לאסוף שירים כאלה, לחפש שירים כאלה שהם מחזיקים כמו איזה קסם של ריפוי, מאוד מאוד מסוימים. התחיל מלאסוף פלייליסט כזה, ואז פתאום זה הפך זאת אומרת, לדבר בעצמו, איך זה נכתב. תמיד מה שגורם לדברים לזוז מבחינתי זה נוכחות משותפת, זה להיות יחד בחדר. זה המהות של מופע, זה מה שהופך מופע לאירוע שיש בו אלמנט של פולחן, של מזבח, של משהו שמשנה את המציאות. יכולת להיות ולפעום ולנשום ולבכות באותו חלל ביחד. אז ברגע שזה התחיל לקרות, גם הרגשתי איזו תנועה בתוך זה. גם אם זו תנועה של כאב, של אבל, אבל תנועה שמאפשרת פתאום איזה מבט או משהו שיכול להתחיל להיווצר. אז אני חושבת שזה מעניין, כשדיברת על הפלייליסט, שאספת שירים, אז אני חושבת על זה שאני אולי באיזה מרחב ביניים כזה. מצד אחד, אני מסתכלת בחומרים שעשיתי לפני, וזה כמו לשמוע שיר בשבילי. בעצם, כשאין לי מילים, שזה התקופה, נכון? אין לנו מילים. הערבוב של שלבי האבל ועוד כל מיני דברים כמו שאתה אומר, נגמרו המילים, אין לי מילים, כן? אמרה דפנה שן, השפה העברית מרכינה ראשה בפני הדבר הזה שאנחנו עוברים. לדימוי יש בשבילי סוג של יכולת לצקת מורכבויות שאין להם מילים, לדבר סימולטנית על כמה רבדים בו זמנית. אז מצאתי את עצמי מסתכלת בחומרים שעשיתי לפני, ואני מוצאת את עצמי עובדת, אבל זה לא משהו שהוא מיידי. זאת אומרת, עבודה בסטודיו היא עבודה תהליכית, ומה שאני אצור כרגע הוא לא תגובה ישירה. ייקח זמן עד שאני אבין
אם בכלל אני מגיבה למה שעובר עליי עכשיו. עכשיו זה בגדר עשייה לשם העשייה. אז אני באיזשהו וויד, אני לא יודעת להגיד. אני רוצה להאמין שכולנו נעבור איזושהי טרנספורמציה. ברמה האישית, כן? ברמה הקיומית. רוצה לקוות לזה. ואולי גם ברמה היצירתית. אבל עוד מוקדם להגיד. אני כרגע נתלית בעבודות הקודמות. וגם שם יש קונפליקט. כי אני לא רוצה. אני לא רוצה שהעבודה של הכלה תייצג את מה שהיא מייצגת. לא רוצה את זה. לא רוצה את האסון הזה. רוצה להחזיר את הגלגל אחורה, שהעבודה של הכלה תייצג את הכאב של אמא שלי. זו נקודה מרתקת, כי זה אפילו מצמרר קצת, כשאתה פתאום מסתכל על זה בעיניים של היום, ובמעט נבואי אפילו, ודיברנו על זה, וזה שאלה מאוד חשובה לשניכם, האם היצירה פתאום מקבלת משמעות חדשה, אולי שלא כך רציתם, או שכן רציתם, או שתכננתם, כי אי אפשר להתעלם, שניכם מתעסקים בזהות ובמקום ובפרידה מאמא, ויש פה, עוד לא נכנסנו לדבר על יפו עם כל המשמעות שזה, אני אשמח לדבר עליה, ויש משמעות חדשה פתאום לדימוי? שאלה מאוד חשובה, לא? אני אראה את הוידאוים. זה דוגמה מצוינת להראות את הוידאוים, כי זה קשור גם למה שניסיתי לומר קודם. תראי את הוידאוים. ידעתי. עושים איקס, נכון? טוב. זה קשור למה שאמרתי קודם, כי אם נניח עבודה מסוימת, אני עובדת עליה לאורך לפעמים שנים, באמת, אתם רואים סטילס, אבל זה לפעמים שנים. והיא סוג של סובלימציה לדברים שאני מופעלת מהם. ועכשיו, במציאות הנוכחית, העבודה, הדימוי, מתחבר בצורה כל כך קונקרטית וישירה ומיידית, אז איפה כל התהליך? איפה כל הסובלימציה? זה הופך להיות משהו מאוד גרפי, מאוד קונקרטי, מאוד ישיר. אז תכף אנחנו נראה וידאו הנה. נכון? כן, סבבה. אז אמרתי, זה פעולות מול מצלמה שאני יוצרת. רגע, נעשה רגע פאוז. אין סאונד, אז לא צריך לדאוג אם אתם לא שומעים כלום, לא שומעות כלום. בואו נראה קודם. זה 3 וידאוים שנראה, ואז אני אנסה להתחבר לשאלה. לא משדר לזום. זה סטופ. אז אלה עבודות ממש טריות, העבודה הזו זו עבודה שנעשתה ממש לפני 7 לאוקטובר, עוד לא עברה עריכה אפילו, אתם רואים ממש חומר גלם, אני משתפת אתכם, וגם העבודה הזו. מעולה. זה בעצם 2 עבודות שעשיתי בשדה, ובהם אני מופיעה, לבושה בשחור. והמחשבה שלי הייתה, לא, זו לא הייתה מחשבה, זו הייתה פעולה, הרבה פעמים
איזשהו פעולה אימפולסיבית, שאני פשוט צריכה לעשות אותה, מתוך המקום של החזרתיות והסזיפיות והתנועה ללא תכלית. והדבר הזה של החזרתיות והלופ האינסופי שאני נמצאת בתוכו, והחזרתיות חסרת פשר הזו, היא מתקשרת אליי לעיבוד, עיבוד בעין של הטראומה, כן? של הצורך לדבר אותה ולחוות אותה כל פעם מחדש, כדי שאולי מתישהו נשתחרר ממנה, ומן הסתם ברור לי שזה סיזיפי ולא אשתחרר ממנה, אבל כל פעולה כזאת היא פורמת משהו מבפנים, וכתבתי על העבודות האלה כדי לנסות ולנסח אותן אחרי שעשיתי אותן, וממש לפני 7 באוקטובר כתבתי מילים קשות מאוד, שהיום מתחברות ומקבלות קונוטציות חריפות, מטלטלות, מזעזעות, שאפילו מפחידות אותי. קשה לי להסתכל על העבודות האלה היום. אני רוצה להאמין שזה עם הזמן ישקע, אבל אני חושבת שזה עניין של אומנות שהיא תלויה בקונטקסט, היא תלויה בהקשר, היא מתקיימת אולי מתוך הטריגר שלנו בתור יוצרים, כן? זה משהו, זה קול פנימי שיש לנו והוא יוצא החוצה, אבל ברגע שהוא פוגש קהל, כמו שאתה אומר, או פוגש קירות ואנשים, אז זה כבר לא שלנו, ואז המציאות בעצם נותנת את המשמעות. אז כרגע המציאות היא מדממת, אז הקובה שלי היא דם. אולי באיזשהו שלב הקובה סלק יחזור להיות קובה סלק. עם הרובד הזה של הדם, הוא לא ילך לשום מקום, כן? אבל הוא לא יהיה רק זה, כן? אז זה בהקשר באמת לוידאו הזה של החלה, שזה הוידאו האחרון שנראה. זהו. אולי תבחר גם. כן, אני חושב על זה. דיברתי קודם על יצירות שנוצרו ופתאום הם כאילו קיבלו את הבכורה שלהם עכשיו. כזה הזמן שלהם הגיע וזה... תספר קצת על ימה, מי שלא מכיר. נראה לי מאוד מעניין החיבור באמת. כן, אז ימה זה יצירה בימתית שנוצרה לפסטיבל ישראל האחרון. התחנת ביניים שלה הייתה באיטליה. הצגתי אותה פעם ראשונה בתוך כנסייה על הר בצפון איטליה, והיא שיר אהבה, שיר קינה לאמא גדולה, במילה ימה. היא גם הנחה, זה גם ימה. אבל גם מקום מאוד קונקרטי, שהוא יפו, לצורך העניין, של אחד השמות שלה, הכי מפורסמים, הוא אל-גריב, או אם הזרים, האמא של הזר. אני מרגיש שאני אחד הזרים האלה, לצורך העניין. וגם החוויה שלי בה היא כזאת, של שנים. אז זה מופע שהוא משהו שהוא בין סיור מודרך, היסטורי, ארכיאולוגי, לבין איזה טקס קינה, לבין קורס בקרב מגע, שעוסק בעיר יפו, כולו ממוען לאיזה אימא גדולה כזאת. משתתפים איתי ביצירה הזאת 3 פרפורמרים מופלאים, בני אלדר ורוני בן חמו וסמירה סריה, כאמור, והיא כולה כתובה באופן שווה בערבית, עברית ויידיש, זאת אומרת על המשולש הזה. אז להופיע את זה מול קהל של 100 איטלקים שלא מבינים לא אף מילה, לא בעברית, לא בערבית, וגם לא באנגלית אגב. זאת הייתה חוויה חזקה, זה היה שם איזה דבר, זאת אומרת איזה בית מחוץ לבית, או איזה מין גישה גם גלותית של כזה, הבית הוא איתך, האמא הזאת מסתובבת איתנו, בין זה, אם זה הרחובות או אבנים, בין אם זה הציון שבלב, מה שנקרא. והתחנה הסופית שלה הייתה באמת בפסטיבל ישראל, עכשיו, באוגוסט האחרון.
וכן, זאת אומרת, יש בה גם הרבה בצחוק, או צחוק אחד על שני, אנחנו כמו איזה מין 4 אחים בבית יתומים, שכל אחד מדבר על הזווית שלו, על האמא הזאת. מי הכי אוהב אותה, מי חטף ממנה הכי הרבה מכות, למה היא אף פעם לא הפרידה בינינו כשהלכנו מכות. כל הנקודות האלה. ואז זה הרגיש כמו, כן, זה הרגיש כמו איזה שיר סיום באיזשהו מובן, זה שיר שסוגר איזשהו פרק יותר מהכל. אני חושב, ראיתי את הוידאוים המצמררים והמדהימים האלה. אני חושב על זה שבאלבום הראשון שלי שכתבתי, הוא היה בעקבות טיול שורשים עם סבתא בווינה. סבתא ברחה מווינה בגיל 9, שנייה לפני האנשלוס, בכזה ספינה האחרונה שעוד היה אפשר לברוח. מלינקוויאנצה על שטרסה ליפו, אפרופו אימהות, על הציר בין וינה לעזה, כשבדרך שתחנת הצירה ביפו. ובטיול, הטיול פעם ראשונה שהיא חזרה לווינה, היא חזרה איתי ועם אח שלי, לקחנו אותה לכבוד יום הולדת שהיה לה, לבקר רגע במקום, הכל גם עומד, הגענו לבית, ראינו את הבית כזה, לא הסכימה להיכנס, וזה היה בשנה של עופרת יצוקה. שנה שהיה, ובלהקה שלי, שוב, זה להקת היפ-הופ ערבית יהודית, 10 ראפרים. באותו זמן עבדנו על הסינגל הבכורה שלנו, ראפר אחד מאוד משמעותי, קוראים לו אנבר סייצי ברג'ימוב, הוא היה עולה חדש מאוזבקיסטן, בדיוק התגייס לטירונות, ואמנה ג'רושי, שהיא ראפרית מדהימה בלהקה, אבא שלה וכל המשפחה שלו גרים בעזה. בחדר חזרות, כזה התחלנו לקבל את ה-SMSים האלה, ואני זוכר שאז חשבתי, הייתי בן 19, 18, חשבתי שזה לא יקום, לא נקום מהמכה הזאת, זה כזה, אין פרויקט מהסוג הזה שיכול לעמוד במציאות כזאת, וזה הוליד אלבום, הדבר הזה. אני חושב שהאלבום ההוא היה נקרא, אלבום שקרה בעקבות הטיול עם סבתא, נקרא בזכות השיבה. שיבת ציון או שיבת כל מיני שיבות, זה אלבום על שיבות, זה היה על השיבה לווינה לצורך העניין. ויש בו טקסט, זה טקסט שאומר, ממרומי ההר הזה ניתן לחוש כמו ברפלקס זמני פוגרום. אולי נספיק לרוץ לחצות מפתן בין פרדיס לסדום. סיוטים חמים שלא מזמן עולים עם האספלט מכביש החוף. השטייטל מהדהד כאן עור ושומן בין אונס לסיר פלוף. ופה על תפר מדמם, עוקף, עוטף, כל מה שחשוב בעצם שולי. ושולי מדה ניבקי כמן שכבת כזב תילי תילים, לכתוב את כובד המילים לא קל, יעני משקל, חורק. ומשהק לזמנוק טובוסטנה זה רק עוד חדר ריק, ומשהק לזמנוק עולל שטרודל ונשלה בלשי ונשלה במסבחה ונשלה בלמי ודוסיס נשת בורשט, יעני נשת סלק, יעני פהמתי עליי, דוסיס בקושי חצי כוס של תה. אולי בכל זאת נשתה משהו קטן אצל סעיד, בין כה וכה לא נרדם פה במדבר הזה, בין עיד לעיד לתוף עת, ובין נפס אל בית, עיש נפס אל חוף, כלומר באותו הבית חי אותו הפחד, נפס אל חוף, עת להישאר ועת לקום ועת לשוב, בסהל עת, יעני עכשיו לשוב למי? סנין אבל תמניו 40, כול שכאן כתוב, ומי יודע אם אחרי עוד סיבוב של 40 שנה בלב מדבר בכלל נכיר. כי לעיר הזאת אין שום סיפור. זה הסיפור שיש לו עיר. וזה טקסט מ-2009. שעכשיו, זו פעם ראשונה איתכם, אני מעיז בכלל לגעת בו, לפתוח אותו, לעברר אותו. אז כן, יש פה איזה ממד כזה. אני מעכל. כן, גם אני. אני אשאל שאלה קצת במקום אחר, אולי הסברתם בהקשר של המשפט שהתותחים רועמים, המוזות שותקות, אז זה לא עובד אצלכם. וזה ההפך, וזה מדהים. אני חייב להגיד שאני משתתק קצת, ואני אומר, אוקיי, אז יש לנו, בהקשר נגיד של פוטו ישראל, יש לנו גם משימות אחרות. בוא נשתמש בזה לפעילות חברתית, נעשה כמה שטוב שאנחנו יכולים, ואם צריך נעשה דברים אחרים, זה גם בסדר. אבל זה מעלה שאלה לא ביום בשבוע, ולא ביום שאחרי,
אבל כבר מתחיל לעבור הזמן, וזה, אני שואל מה, אני לא אוהב להגיד את המחויבות, כי אני לא חושב שהאמנות יש מחויבות, אבל יש לנו איזה, כיוצרים, ובטח אתם שאת מובילה כמות כזאת של תלמידות ותלמידים, ואתה עם הלהקה, והמקום, ויפו עם כמה שזה טעון. יש משהו שאתם חושבים שחובה עלינו לקום בבוקר ולעשות ככה וככה, ולא להתקרבל אחרי שהתקרבלנו 40 יום במיטה. זה קצת אפילו שאלה למחר. גם וגם, זאת אומרת, ברור שאני מתקרבלת. אי אפשר אחרת, אבל לצד הדבר הזה, כן? זאת אומרת, סליחה, כן, יש לו יום הולדת היום. לאייל. זה לא נגמר, יום ההולדת מתקיים, זאת אומרת, זה איזושהי מיומנות שאני חושבת שאנחנו נלמד לעשות אותה, לצד האבל ולצד הכאב ולצד התמונות שלהם והמחשבות עליהם נמצאים שם, אנחנו גם נגיד תודה ואנחנו גם נפעל ואנחנו אני חושבת שזה המחויבות שלנו קודם כל כלפי עצמנו כדי להיות ראויים לחיים, באמת, כן? להיות ראויים לחיים. מבחינתי זה קודם כל בשבילי. אחר כך יש את המעגלים שלנו, אם זה המשפחה ואם זה הקהל והתלמידים והתלמידות, ואחת מרים את השני ואחת מרימה את השנייה, אני לא יודעת אם יש איזו מחויבות, אבל יש הכרח קיומי להגיד, כן, מותר האדם, וזה המקום שלנו, שאנחנו נשארות בנות אדם ובני אדם, וזה שאנחנו יודעות לעשות את זה לצד הכאב הגדול, ולעזור אולי לעצמנו ואולי למעגלים שלנו, לאבד את הכאב הזה. אז זה מחזיק אותי. היה משהו זאת אומרת, משהו בכל התקופה הזאת, אבל בטח בימים הראשונים שמדברים על אומנות, הכל, כמו הכל, מגויס, מחויל לגמרי. אז בהקשר האומנותי זה או... חמל, הכל חמל. כן, חמל אומנות. עכשיו גם פשוט, גם ברגיל הכל חמל, אבל אז פשוט גם אין טווח, זה מאוד מאוד בינארי, דימויים... אמרת נורא יפה, אמרת אתמול, שירים מגויסים, דימויים מגויסים. כן, דימוי זה להסברה, בהכרח, ושירים זה בשביל להחדיר מוטיבציה. חייב להרים, להחדיר מוטיבציה וכזה... חנן בן ארי, סטייל. זכותו תגן עלינו, כן. אבל אני חושב, בתוך זה, יש לנו... יש את החיים, שזה חתיכת ציווי גדול, מאוד מאוד מסכים עם זה, אבל אנחנו גם לא באיזה שלב של ליקוק פצעים ואבל והבנה, אנחנו בתוך דבר שהוא קורה ושיש לנו חלק פעיל בו, יש לנו חלק בו באיך אנחנו בוחרים להיות בתוכו, בטח עם התחושות והמשפחות והקהילות שלנו, אבל גם מעבר לזה, זאת אומרת, יש מקום של להישאר עם עיניים פתוחות ואוזניים פתוחות ולב שלא מתאבן ולקבל החלטות ולחשוב או לנסות לרצות להבין באיזה מקום נרצה לחיות בכלל בימים האלה ובטח בימים שקצת אחריהם ובימים שאחריהם ושאחריהם ואם יש לנו איזו אמונה בזה שלאומנות יש תפקיד מכריע בלעצב את זה או לפחות בלתת מושג על מה אם יכול להיות אז זה אפילו באיזשהו, זה מוגבר, זה משהו שהמימים האלה מגבירים אותו. וזה טווח, זה טווח בין תחושת קורבנות מאוד גדולה ללהפך. אז בתוך זה אני חושב שגם כאן יש איזה הכרח או איזה ציווי שהוא הולם בעוצמה שלו, לא הכרתי אותה לפני כן במקום הזה. הכל מאוד מאוד קריטי וגם מסתמן שגם התהום הוא לא דימוי, זאת אומרת, הוא לא דימוי. הוא קיים והוא ממש אפשר כזה, אם כבר לא מי שלא עף, אז אפשר ממש לראות. ובתוך זה יש לנו חלק, יש דברים שנעשים בעל כורחנו, או בשמנו, או לנו, נעשים לנו, והקוקטייל הזה של זעם ואבל, הוא לא יכול לנטרל, זאת אומרת, השראה זה נשמע כמו איזה, זאת אומרת, זה קונספט היפי של, זה לא,
זה היכולת לחשוב מה כן, באיזה מקום היינו רוצות ורוצים לחיות ועל מה לא נוותר בתוכו. אז זה דברים שהחומרים האלה מרכיבים אותם מבחינתי. באותו המשך, אנחנו ממש ככה לקראת סיום, אז אם יש לכם שאלות גם, ואם יש שאלות בזום אז אתם יכולים לכתוב בצ'אט ונשאל. אני מאוד קשה לי היום, זה לדמיין כמה ימים קדימה, אבל אני אגיד יותר גרוע שזה, כי זה משהו שאני מאוד אוהב, קשה לי לחלום. לא, במציאות, מה... בפועל, ממש. לקחו לי את הלחלום, אבל אתם אנשים מאוד יצירתיים, ונראה לי שזה משהו שמעסיק אתכם, אתם לא יכולים להפסיק לחלום. זה בדרייב אצלכם מאוד מאוד ביצירה, איך אתם מתמודדים עם זה? אני חושבת שבתוך האירוע, מה שנקרא, בתוך הטראומה, אני לפחות עדיין יכולה להגיד שאני בהישרדות. אני עדיין לא בחלום. אני אומרת תודה על כל יום שבו אני מצליחה להכין סיר פסטה, או לפגוש את התלמידות ואת התלמידים, או לצלם, או לעבוד בסטודיו. זה כרגע הישרדותי, וזה כרגע קיומי. אני יכולה להגיד שהלוואי וכשאני גדל לא יהיה צבא. אני כבר אולי לא יכולה להגיד את זה, אבל אני עוד לא שם, ממש עוד לא שם. ממש, יום ביומו. אם אני חושבת הלאה, אני מאבדת את זה. אז אנחנו עוד בתוך הטראומה לדעתי. היא מתהווה, זאת אומרת, היא מתהווה עכשיו, כרגע, בזמן שאנחנו מדברות ומדברים, היא לא, מה זה בתוך, היא זה. אז נראה לי, אני גם לא חולם בכלל, אבל היום יום הוא סיוט. כאילו, אתה לא צריך הרבה, יום, זה לא, תעורר לסיוט. ואני חושב שבתוך זה כן, יש ממד גדול של, החירום הזה מכתיב כל מיני דברים. זאת אומרת, גם ככה המקום הזה מתנהל על פי חירום. הוא על פי הגדרה במקום בחירום, וזה גורם לכל מיני דברים להתנהל בצורות מסוימות. דיברנו על ימה, על היצירה הזאת, זו יצירה שכולה, זאת אומרת, כל מה שקורה בפיזית הוא מבוסס על ג'יוג'יצו ברזילאי, זו אמנות לחימה שקורית על הרצפה, שמראש, כאילו, סיוט בעולמות של אומנויות לחימה כמו אגרוף או קונג-פו, שאתה על הגב ומישהו שוכב עליך עם הברך בדרך כלל על החזה, זאת הנקודת פתיחה של זה. ומתוך שם, מתוך המקום הזה, זה בעצם איזה מין בית ספר להתמודדות עם חירום, על איך כזה להצליח להיות בנוחות בתוך מקום שנוחות לא מתאפשרת בו, להתעקש על אוויר במקום שאין בו אוויר בכלל, שהוא התקלה. וזה מאבק יומיומי, להכין סיר פסטה זה לא משימה פשוטה בימים האלה, גם לא לקום מהמיטה. כשהשאלה נראה לי אפרופו כזה, זה לא שאלה, הילדים של חורף 73 הם בדיור מוגן כזה עוד שנייה, אבל בתוך הדבר, no offense, לא, גם דיור מוגן זה מסגרת טובה מאוד, אני מאוד ממליץ, לא, אני אחד מהם. דיור מוגן בקטע טוב. הגנה זה לא דבר מובן מאליו. אבל זה לא העניין של מי יהיה או לא יהיה צבא, זה עניין של מי אנחנו נהיה. איזה אנשים אנחנו נהיה, נשים נהיה ועל מה נלחמנו ועל מה לא, איפה נלחמנו ואיפה היו החזיתות של המלחמה שלנו. אפרופו, מלחמה, כותרת גדולה כרגע לדבר הזה. וזה מי הפסטה? עד הקהילות, וזה לא סתם שהקהל שלנו הוא הקהילה שלנו, וזה מה שיש כרגע, זה המקום שבו אני יכול כזה למצוא בו לפחות רסיסים של כוח או של במשמעות. שנהיה ראויים וראויות לחיים האלה. כן, זאת השם. נכון. הזכרת את יפו, החיים ביפו, ולא אמרת מה קורה שם היום. אתה יכול להגיד כמה מילים? כן, בשמחה. אני מרגיש הרבה עצב ומתח, אבל גם כמו תמיד באיזשהו מובן, זאת אומרת, זמנים מתוחים באופן הזה הם לא חדשים ביפו, הם פחות או יותר מתחילת הסיפור הזה. כאילו הולכים 100 שנה או 150 שנה אחורה, אז יפו ראתה את
את כל הדבר, את שני העמים האלה, מנסים לעשות את הדבר שלהם ביחד או לחוד. אז אני גם מוצא בה נחמה או חיבוק בתוך זה, באמת. בלי להקל בכלל מזה שהאינטראקציות היומיומיות הן קשות, הן דבר, אבל הן גם כוח. זאת אומרת, הן כוח והן נחמה, והן תמיד, אני מרגיש שהיא תמיד בתור מקום, יש בה לצד הרבה כאב, עוול, דם, יש בה תמיד איזו הצעה. תמיד מציעה משהו. במהות שלה, באופי שלה. זאת אומרת, יפו היא תל. אנחנו בתל אביב, אבל יפו היא התל האורגינל, המקורי שם. זה התל. גם במובן של איך היא בנויה, זאת אומרת שכבות, אבל גם במובן של זהות, כזה סיפור על סיפור. אז בתוך הדבר הזה, אני חושב שהשיר הראשון, הפותח של האלבום הזה, נקרא מחלות. ומחלות בערבית, יפואית, זה מעורבב. ואמיתי, אחד המקומות המעורבבים שראיתי, גם היסטורית, זאת אומרת, צומת עליהם הדרכים בין עזה לירושלים, לקהיר, לדמשק, לרמלה, ללוד, ובצומת, כמו בצומת, יש מפגש והתנגשות בין מחשבות, בין תרבויות, בין זהויות, וגם איזה חזון מחלוטי כזה, קוסמופוליטי מאוד. גם במובן העברי, היהודי, הציוני, זאת אומרת, איזו הצעה למשהו אחר, איזשהו קיום, תמיד יש שם איזו הצעה, אז יש כאב בלהיות בפנים, וגם שוב, הקשר בין יפו לעזה הוא קשר הדוק, הרבה משפחות, הולכים ל-48, והדבר הזה, ציינתי אפילו ספציפית, אבל בגלל זה גם יש שם אמת, תמיד, ההחלטה היא באמת אני מרגיש שכולם מחזיקים חזק, באמת, לא רוצים, 2021 עוד כזה, אפרופו סיוטים, הסיוטים של שומר חומות, מסייטים את כולם, אז בתוך זה אני מרגיש שהיא כמו אימא כזאת, באמת, שמחזיקה כזה, מתעקשת להכין את הקוב בסלק הזה עדיין. שומר חומות. כן. בטח, מבין מאוד מה את אומרת. אני חושב שלזה אני מתכוון כשאני אומר הם הזרים. זה פחות או יותר הצד השני של המטבע הזה, ובאמת זה החלטה ומאבק. המשפחה שלי מקיבוץ, קיבוץ גבעת חיים, מאוחד. עמק חפר, כבוד, עמק חפר רפריזנט. עמק חפר שהאמת, עמק חפר זה שם חדש, זה נקרא ואדי חווארת לפני כן, אם כבר מתעקשים. אבל אני חושב שאפשר, בקיבוץ הזה, בזמן הזה, אני יכול להרגיש זר מאוד מאוד מאוד. אני יכול להרגיש ניכור גדול גדול. אפרופו המצב או הדבר או מה קורה או איפה אנחנו כאילו. אז זה נוגע בי, מה שאת אומרת. אני חושב שזה קיים גם בשירים האלה וגם בדיוק בצדדים של הדברים. תודה שחלקת את זה. ותבואי לקפה או לחומוס אם את באזור. אני חייב רגע גם לשתף שאנחנו התחלנו, אפשר להגיד התחלנו, פרויקט מאוד גדול בשם פוטוסלאם. שרון, וזה ממש נסגר 5 ימים לפני 7 וממש חגגנו והרמנו כוסית והכל, וזה פרויקט ענק של 3 שנים שאמור להפגיש 700 בני נוער בכל הארץ, יהודים וערבים, ממזרח ירושלים, דרך לוד, יפו, חיפה. וזה פרויקט ענק, המון התרגשות וזה, והוא לא נעצר, אנחנו עדיין בונים את התשתיות, זה אמור... אבל אני אומר כי עשינו המון שיחות עם אנשים, משני הצדדים, וזה דווקא גם הזדמנות שדווקא בימים האלו יש לנו המון זומים עם יהודים וערבים מכל הארץ, פה בדיוק כל הצוות של לירון ובוקי ואמיר שמנהלים את זה, אז, אבל נגיד אחד הדברים שטלטלו אותי, שדווקא מהצד היהודי שאמר לנו איזה מורה, הדבר הכי בסיסי היום זה להשמיע לילדים יהודים ערבית, כי זה מלחיץ אותם, המילה. זה דברים כל כך כאילו ראשוניים, אנחנו לא מדברים לפני דיאלוג, וזה שונה בטח ברחוב של יפו, אבל זה מה שקורה. והיום בכלל
אני בטוח שכולכם נתקעתם גם ביפו וגם אצלנו ברמת גן, שמישהי כתבה, אני מקווה שלא מביאים פועלים ערבים עכשיו לבנייה. לא או איזה חברה שלנו, יעלי, שהיא מורה לריקודי בטן, והיא אמרה שהיא ממש בוחרת בקפידה איזה שיר היא שמה לתלמידות בערבית, כי זה נורא מלחיץ. אז זה הופך את זה לוואו, בעולמות שלך, וואו, מטורף. שכמו כל דבר בשיחה הזאת, זה גם, זאת אומרת, זאת המציאות הקבועה, זאת אומרת, לא היינו צריכים להגיע לפה בשביל שזה יהיה, זה מופיע בערבית ויידיש, אז זה גם בינארי בתגובות, כי יידיש זה מגוחך, זה מצחיק, כזה הסבתא, וערבית זה מפחיד. אנשים שומעים יידיש הם צוחקים, שומעים ערבית הם הולכים, בגדול. ודווקא היה פה משהו בשנים האלה, אני חושב, שהתחיל מדברים מוזרים, התחיל יכול להיות מפאודה או כל מיני תופעות כאלה, אבל ממש השנה, כי פחות משנה יצאה סדרת נוער שנקראת מדרסה, שהיה לי את הזכות לכתוב לה את הפסקול, את המוזיקה ואת שיר הנושא שלה, שכתב אותה סייד קשוע וביים אותה גורי אלפי, וכשגורי דיבר איתי הוא אמר, אני מבקש שזה לא יהיה משהו ששמענו, במובן שזה יהיה דידקטי כמו הטקסט בעברית, ואז זה חייב להישמע כאילו השפות האלה מתקיימות. כאילו הן מדברות ורבות ועושות אהבה, ומשלימות קמות על אותו מישור, ומי כמו סייד קשוע. ואני זוכר שכתבנו את שיר הנושא, הקליטה את זה איתנו ולרי חמתי, כתבתי את השיר הזה, ואז הייתי כזה ברעידות, כי הייתי צריך לשלוח את זה לסייד קשוע, לאשר את זה. וזה דבר אחד לשלוח לגורי אלפי שיר בערבית, שהוא יגיד סבבה, זה נשמע טוב. אבל היה שם משהו במה שהם הצליחו לעשות בסדרה הזאת, אפרופו ערבית, שהוא היה פורץ דרך, והתחיל משהו בבתי ספר. זאת אומרת, בתי ספר שמו את זה בתור צלצול, והתחילו שיעורי ערבית שהתבססו על פרקים מתוך הסדרה הזאת, ובתי ספר לערבית נפתחו כמו... אז בתוך זה, אם מדברים על חורבן או על אבל, יש שם ממד גדול של הדבר הזה, כי חוזרים קצת מאיפה התחלנו, מאיפה הגענו, כאילו, להנה. אז בתוך זה אני חושב גם, דיברנו על מאבק, זה אחד מהדברים, אחד מהאבנים של על מה אתה... וזה, כן, שפה, אבל יש לזה ביטויים כמו הדברים שאמרת, היינו אמורים להופיע עם יפו בערים מעורבות, עם ימה, עם המופע הזה בערים מעורבות עכשיו, הודיעו שכזה, כל תקציב שקשור לפעילות משותפת, או מה שמכונה תקציבי ערבים, בוטל כרגע בעיריות האלה, בוטל. וזה חורבן. מה זה? כן, מורשת, בדיוק. מורשת של מי, על מה, בדיוק ככה. אז אם מדברים על מלחמה, המלחמה הזאת מתקיימת בכל מיני חזיתות, ובגלל זה אמרתי שהיא מתקיימת בזמן שאנחנו פה. וזה גם משהו שחשוב לא לשכוח אותו. אז אם לחלום אנחנו דיברנו על זה הרבה, ואנחנו מאמינים ביום שאחרי זה מאוד חשוב לייצר את הדיאלוג הזה, ואנחנו נלחם עליו, ואנחנו נדבר על זה עוד גם, סתם. אז עוד שאלה אחרונה, אם מישהו או הערה, או אתם רוצים? רגע, אז... אני חושבת שדיברנו על איזושהי הבחנה בין שפה ומילה שהיא בעצם מהדהדת זהות.
לבין צליל, מוזיקה, דימוי פלסטי, דימוי וידאו, דימוי סטילס, שהוא אוניברסלי. שההבחנה הזאת היא מאוד מעניינת בהקשר הזה. וכן, אחד הדברים שאנחנו נהגנו לומר, אני במעגלים שלי, שזה קודם כל ללמוד את שתי השפות מינקות פה, כדי לחדד את השותפות ואת הגורל המשותף. אני גם מוצאת שהשפה היא מלכודת הרבה פעמים, בגלל הדבר הזה. לא רק מלכודת, היא שדה מוקשים, סליחה על הדימוי הזה. הכל טריגרים, אני מצטער, אני לא יכול לדבר. כאילו, כל מה שאני אגיד יהיה בעייתי. שדה מוקשים במובן הזה שהכל ממולכד. קשה מאוד להגיד משהו בלי ליפול, הוא ימני, הוא שמאלני, הוא נגד הרפורמה, הוא בעד הרפורמה, הוא אוהב את מירי רגב, הוא לא אוהב, הכל ממולכד. אני חושב שהניסיון הזה לפרק ולהרכיב, ולחפש שברים או רסיסים של זה, הוא בשביל לנסות להגיד משהו. הצליח לעשות איזה מעקף, איזו פעולה של כאילו חבלן, של לפרק את הפצצות האלה, או את הדבר הזה, להתייחס לשפה קצת כמו חומר פלסטי, יותר ממצע של כאילו קלפים שאפשר לחלק ולהציג עמדות לעולם. בינאריות. כן, בדיוק, אני חושב שזה מגיע משם, הרצון הזה בא משם. יכול מאוד להזדהות עם הדימויים האלה בהקשר הזה, זה מרגיש לי קרוב, זה לא מרגיש לי כזה פלטפורמה אחרת. אנחנו נסיים, ואם נטע תסכים לסיים עוד שיר. עוד שיר. בשמחה. ואני אגיד תודה לכולם. ואני אגיד שקצת יצאתי גם עצוב קצת מהשיחה הזאת, אבל זה היה הפוגה. כבד. מה, כבד, אבל בשביל זה באנו. ונראה לי נאחל ונקווה ונתפלל לשובם של החטופים. בעזרת השם. בהקדם. היום. היום, עכשיו. קובה ביפו. כן, אז תודה לכולם. ומזל טוב, אייל. עד 100 כ-20. אני בזמנים קשים פונה לסמכויות רוחניות יותר גבוהות. בשביל להצליח לחלץ משהו, בטח לחלץ שירים. אז זה שיר מתוך ימה. שיר אהבה לאמא, הוא שיר אהבה, אני נשבע לכם. גם אם זה לא נשמע ככה מיד. והייתי צריך ללכת באמת לסמכויות יותר גבוהות, וביניהם רחל המשוררת, רבי נחמן מברסלב ואמינם. תסלחי לי אמא, אני לא מתכוון לפגוע, אני לא מתכוון שאת תבכי אך הלילה אנקה את הארון שלי. תראי אותי עכשיו אמא, את גאה, זה מה שגדלתי להיות. עזבת אותי לפני 100, עדיין האור שלך חורך אותי. אני רק בבואה, חצי רסיס של זיכרון, חצי קליע בריאה. עבר כל כך הרבה זמן ולא דיברנו אמא. הם הקימו בית מרזח על חורבות על אמא לימה, בנו מלון בוטיק מבריק על בית המעצר, ועוד בית בושת בשעון שבמגדל שבכיכר. הייתי ילד, פחדים היו כמעט מיליון, ממפלצות גברים זרים, מאלוהים פגז חודש שריון, יונק אותה ממך עוד מלפני ההיריון, כי בצלמך ברת אותי ימה, חכה בלי פיתיון. אז הלילה יש לי אומץ, וואלה, לא הולך לישון, אבוא חשבון, נפתח הירושה, השחזתי הקלשון, כיף וסילנה להק, כיף וסילנה להון, רחוק מהעין, רחוק מהלב, שתי אצבעות מציון, ולתילק אסף ימה, ما بدي أجرحك بالمرة، لا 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 ما تبكي يا ما، بس الليلة بدي أطرد العمى.
היא הילדים האבודים, פה לא קיבלנו הנחות. חיבקתי אותך כל כך חזק כי לא לימדת אותי לשחות. הגיהנום מקלט ראשי, כן התפילות הנידחות. הכביל גי קומן, לחזור לרחם לקיבה. אומרים אהבה יש בעולם יא אמי, מה זאת אהבה? תלענה לברה, עם בת משת רב ז'ורחה כמן מרה. אין צווי דרי, אם ימיני מיין אמו, שנאמר וינחם יצחק אחרי אמו. ולפעמים הים שקט, אך אם באה שערה, תברח בני תברח, כי וואלה כשזה רע זה רע. תמונות ילדות איזה חמוד, כמו ליטר נפט על מדורה. אני יודע לא רצית שיגמר עלינו כך. החלפת רחובות והחומות של החובות. איך נולד כזה חורבן מכוונות כל כך טובות. ים תיכון של שכחה מול הסכר עם הזרת. יצאתי מהבית בשביל לבדוק אם את זוכרת. Ich sag mir bechtig Mame, ich will nicht Schatten dein Gefühlen, ich will nicht mach dich weinen, aber bei Nacht ich bin Reinigung mein Schaffe. כל הנושים שלך אמא, גרוגרות בסיר מרק, אבות חורגים עם חגורות והתקפים ודבר ואבק. את הכי יפה שיש, אין כמוך עוד בעולם, כשמתחלפות המלכויות פה עם שפתיים צבע דם. אבל של מי כל אדם? יעני למין הילדם, יעני למין הילדר, כלומר של מי העבר. דימה מלושן, דיפ אושן, יחופ פרשטנה נחרד. את רוך אינסופי בפאוט של מחבל מתאבד. היי לי אם ואחות, אולי אחות על מלא. מה השארת לי בחשבון? וואלה כלילה נגלה. תמיד אמרת לי מה אינזיסלה יא אבן אל-שם. אצלנו בעדה אהבה זה רק רגשי אשם, ואשמה היא שום דבר, רק חורבן מופנה פנימה לפאתי מזרח. כל עוד בלבב אמא, כל עוד בלבב אמא, תסלחי לי אמא, אני לא מתכוון לפגוע, אני לא מתכוון שאת תבכי אך הלילה אנקה את הארון שלי ולתילק אסף ימה מה בידי אשרחק בלמרה. لا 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 ما تبكي ياما بس الليلة بدي أطرد العمى. תודה רבה רבה. ימים טובים, אמן.